לדעת לך כמה דקות הרב. חבוד הרב. הרב היקר והאהוב, השם ישמרו וחייהו. תקף, תקף. אנחנו חייבים נפשי ואהובי, השם ישמרו. חברים, אני רוצה, קודם כל ברוך הבא לידידי ואהובי, הרב הגאון, הרב רולן שאולו, השם ישמרו וחייהו, שמזכה את הרבים. לילות כימים, ברוך השם, עושה מסירות נפש למען עם ישראל. אני אגיד לכם משהו שבאמת תכננתי להגיד אותו. אמרתי, היום אני צריך לסגור מעגל עם הרב רונן הצדיק. אני הכרתי את מוטי, מוטי אריאס המתוק, באיזה בית אבלים פה, ברחוב נט ב-50, ברחוב נט ב-עד איזה מספר. מכיר אותו חכם ברק, שמשמרו וחייהו. וקודם דיברתי איתכם על לאהוב בן אדם, גם אם אתה לא נמצא בדיוק בדעות שלו. ולצערי הרב, כמה פעמים בא לי לאוזן שמוע, כן? שאומרים, מישהו בא אליי, אמר לי, תשמע, הרב רונן שאולו, זה לא הקו שלנו. ככה אמר לי. ומוטי בא, אומר לי, אני רוצה להביא לפה את הרב רונן שאולו. אז אני אמרתי לו, תשמע, הרב רונן שאולו מצוין וזה, אבל התחמקתי ממנו, זוכר? התחמקתי, למה? בא אליי בן אדם, אמר לי שמוע, ואני אמרתי לו ככה, אתה יודע, נכנסתי ככה ישר למאגר, בלי מחסורים. מחילה כבוד הרב שלי אומר את זה. זאת האמת, ולכן אני גם אומר את זה עכשיו בציבור, כי זה חשוב לי שאני אתחזק בזה, וכולנו נתחזק בזה. אותו בן אדם שאמר לי, אני לא יודע כמה, איזה הרון יש לו בכתפיים. לא, כי זה לא בן אדם אחד, שמעתי את זה מכמה כיוונים. בהרצאה הקודמת שהרב היה פה, איזה חיזוק היה פה, איך אנשים נהנו, כמה רושם זה עשה. אני התחזקתי מההרצאה, ברוך השם. אז ישבתי עם הרב מוטי שיהיה בריא, הסביר לנו פה ככה כמה זה, איזה ארוחת ערב מיוחדת, זכיתי לשבת עם הרב במשרד שלי. יושב מולי בן אדם, איזה ירא שמיים, צנוע, ענב, אני מחפש למצוא בו משהו רע, לא מוצא. עכשיו אני אגיד לכם את האמת, התחלתי לשמוע הרצאות שלו, ואני מגלה שהוא בכלל לא בקו שלי. יש לו דרך אחת בבת השם, ויש דרך אחרת. אבל אמרתי, זה שבן אדם שונה ממני בהלך, איך אמרת לי פעם, state of mind, בהלך רוח שלי, אז זה אומר שאני לא צריך לאהוב אותו? זה אומר שאני צריך לאהוב אותו הכי הרבה בעולם, הרב רונן היקר. אני אוהב אותך אהבת נפש, הרב. לכן אמר לך, מורת הרבותיי, תודה רבה, הרב. כל אחד ואחד מאיתנו פה שונה. אף אחד פה לא דומה לחבר שלו 100%. העבודה שלנו, במיוחד בתקופה הזאת, שרוצים לפלג בינינו, מה זה מפלגה? לפלג בין עם ישראל. אנחנו צריכים לאהוב, אמרתי לכם מקודם, לאהוב את מוטי, זה לא בעיה לאהוב אותו, מותק, כן? אתה צריך לאהוב בן אדם שהוא שונה ממך, במחשבה, במראה, בכיפה, כן? נראה שונה ממך. וככה אנחנו נזכה לקרב את המשיח באמת, לעשות את רצון השם. תודה רבה לרב רונן שאולו שהגיע אלינו. אני בזבוז קונטן שאני אגיד בלעד. אני אהב אותך, אבא גדולה. תודה רבה. באמת אני אהב אותך. תודה רבה. ושתצליח. אמן. ושאנשים כמוך יעלו מעלה. אמן, חלמור. תודה רבה, ברוך תהיה, שימי שמור לך. בכבוד הרב. כמה כיף לראות את המקום הזה מלא, אפס מקום. השתבח שמו לעד, באמת, באמת, באמת. אני כולי שמח ונרגש, במיוחד כאן, להיות אצל אדם שהוא באמת ידיד נפש, חבר, באמת אוהב ואהוב. יש הבדל, אומרת הגמרא, בין אוהב לאהוב. אוהב, זה הוא אוהב אותי. האהוב שלי, זה אני אוהב אותו. בדרך כלל זה הולך אם הוא אוהב או גם אהוב. לצערי, בדור שלנו, כבר אמרה הגמרא, עולם הפוך ראיתי. לפעמים אדם שאתה אוהב יותר מדי, בסוף אתה מגלה שזה האויב הכי גדול שלך. לצערי. קהל קדוש, רמת גן, ערב טוב קהל קדוש, ערב טוב לכל הקהל שנמצא כאן בבית, לצופים בבית בערוץ הקודש, הערוץ של הרב יגאל כהן שליטה, ערוץ ענפים, שברוך השם אמר פעם משפט שבאמת קנה ושווה את ליבי. אמר כל מי שרוצה לגדול בתורה, כל מי שרוצה להרבות תורה, כל מי שרוצה לדרוש תורה, כל מי שרוצה להפיץ תורה, מוזמן למקום הזה. ואני, ברוך השם, כל פעם שפנו אליי מהערוץ הזה, אמרתי, מה, זה, אתם שואלים אותי אם אפשר?
אני הייתי צריך לבקש ממכם, אם אתם יכולים בכלל, אז שפונים אליך ומבקשים לך דבר כזה, אני חושב שזה כבוד גדול להסכים ולהגיד כן, שבכל אתר ואתר, מקום ומקום, יש ברוך השם את השיעורים שלנו, ובן פורת יוסף, כיף, כיף, כיף לראות אנשים שפרגנים אחד לשני, במיוחד בדור הזה שכמעט אף אחד לא דואג לאף אחד, אף אחד כמעט לא מפרגן לאף אחד, ועד שאתה מוצא מישהו שמפרגן אחד לשני, באמת אוהב אהבת תואר ונפש. כיף שיש עוד אנשים כאלה בעולם שנהיה כזה אכזר לצערי. ברשות הרב, ברשות המרכז, התחברות הקדוש והיקר שיש כאן, ברשות האחיות שנמצאות, הבחורים, אחים שלי, בשיעור אחרון שלי מצולם לפני פסח, בשיעור שמאוד מאוד חשוב לי. אני רוצה להגיד לכם שזה שיעור שהרבה זמן לא דרשתי כדוגמתו. הרבה זמן לא הקראתי מייל שקיבלתי, הרבה זמן לא הקראתי פוסט שמפורסם, וגם כאן חשוב לי לומר שאני בטוח שיש פה אנשים שיושבים ומכירים את הפוסט שהמפורסם לפני כמה שנים. אני מבקש שאם מישהו יודע את השם, לא להגיד שמות. שלא נעשה מצווה שבאה בעבירה. שלא נבוא לחזק קהל מסוים, אבל נצייר לפחות אדם אחד שזה מספיק. דיברנו כבר ברמלה, שכל המטרה של יהודי בעולם זה לצאת מן העולם הזה, שלא ציירנו אף אחד. ואם ציירנו, זה הזמן לבקש סליחה ומכילה. השיעור הזה דרך אגב, בערוץ שלנו בשעה 9, עלה בשידור בכורה, מי שרוצה אחרי השיעור לצפות, מוזמן. אני רוצה פה להגיד ברשות הרב, ובאמת, ככה מולו, הרב דוד הוא באמת אהוב שלי. אנחנו באמת באמת ישבנו ביחד עם מוטי, שמוטי זה הלב שלנו. ישבנו ביחד במשרד ואכלנו ארוחת ערב ככה. באמת אתה רואה בן אדם בן אדם. ומה יותר מזה מלהיות בן אדם בעולם שיש בני אדם שהפכו להיות חיות, טרף, יותר חיות מחיות. אז שאתה רואה ואתה פוגש בני אדם שעדיין האנושיות וצלם אלוקים בהם, כיף לשבת איתם. וישבתי עם אחד כזה, וזה באמת הרב דוד שפריאוף, שהוא בעיניי, ואני חושב שגם בעיני כל מי שמכיר אותו דקה או צפה בו דקה וחצי, הוא קודש קודשים. בן של קדוש, איש קדוש, איש אהוב. הלוואי במקום הזה, מרכז ההתחברות פה יעלה מעלה מעלה, בקדושה ובטהרה, וכל מי שידו משגת ויכולה לעזור למקום הזה, למפעל הזה, כדי שתמשיך התורה פה להרבות ולפרוט ולהוציא מכאן עוד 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 אור לעולם שלצערי נהיה חשוך ואפל. קהל קדוש, ברשות הרבנים, ברשות כולם, אני הולך לקרוא לכם מייל לא קל. האמת זה מייל שקיבלתי לפני תקופה מסוימת. היה לי קשה מאוד לקרוא את המייל. אני אבא לילדים. אני מאמין שפה הקהל המבוגר הוא אבא לילדים, הקהל הוא צעיר, רובו כאן הוא בן להורים. קשה לי לקרוא את זה, אני לא מסתיר את זה, קשה לי מאוד לקרוא את הפוסט הזה. זה פוסט שפורסם באחד מהרשתות, פוסט מאוד קשה, כמו שאמרתי בהקדמה שהייתה מאוד חשובה לי לפני. אם אתם יודעים שמות, אם אתם יודעים על מי מדובר, אני מבקש מכם פשוט בלי שמות. אין מטרה לפגוע. יש מטרה לא להגיע לאן שהגיע האבא הזה. קהל קדוש רמת גן, לפני תקופה די ארוכה קיבלתי מייל, שבמייל הזה הבן פנה אליי עם פוסט שאבא שלו פרסם. הפוסט היה מאוד קשה. המילים שם היו מאוד קשות. אחד הרגעים הקשים שלי בתור אבא, לקרוא אבא, לקרוא מה אבא כותב. אני רוצה לשתף אתכם בזה, ואנחנו נכנס לשיעור שמקווה שהוא יהיה קצר וקולע. אם הוא לא יהיה קצר, אני מראש מצטער, אבל אני מקווה שהוא יקלע בול. בול המקום שאנחנו אמורים להיפגע בו, כדי להבין, כולל אני, כולל עליי, בראש ובראשונה, מה החשיבות בעולם הזה. יותר נכון, ממה חייב להיזהר? ממה חייב להתרחק? מה חייב לא לעשות? והלוואי שנתחזק בשיעור הזה ביחד.
אני רוצה לכתוב מכתב, ככה כותב האבא. אני רוצה לכתוב מכתב מקירות ליבי וממקי נשמתי. אני רוצה לכתוב, בגלל שאני כבר לא יכול להגיד. לך אני רוצה לכתוב, לפלונית. למרות שמהרגע הראשון יחד לא הסתדרנו. למרות זאת אהבתי אותך. נתתי לך הכל והראיתי לך עולם ומלואו. קניתי לך ועשיתי הכל למענך כדי שלא יחסר לך. עבדתי קשה שלא תעבדי את בעצמך. ימים ולילות נקרעתי שלך דבר לא יחסר בעולמך. לכם, לילדים שלי, לשלושת הילדים שלי, לבת, לשני הבנים, לפלונית, פלוני ופלוני, אתם הייתם שמחת חיי. האושר, החיוך, הסיבה להישארות שלי. לא היה לי רגע שלא נתתי לכם. לא היה לי רגע שלא עשיתי למענכם. לא הייתה שנייה שלא חייתי אתכם. כל מה שהיה לי וכל מה שהשגתי היה רק בשבילכם. להורים שלי היקרים, שכל כך אהבתי, חיבדתי ושמחתי, שהייתם נר לרגלי, כתר לראשי, האלוהים שלי. לאחים שלי, שהייתי לכם חומת מגן, אח דואג, אוהב, תומך, בוכה איתכם וצוחק. שמח שטוב לכם, ורע לי כשרע לכם. לשכנים שלי שתמיד עזרתי, אכלתי וחייכתי אליכם. הקדמתי לכם בוקר טוב ולילה טוב. אהבתי אתכם. לחברים שלי, שתמיד הייתי נאמן ונשארתי כזה. דאגתי ואהבתי. לא השתניתי לעולם מולכם. למעבידים ולעובדים שאיתם עבדתי ותחתם עבדתי. שאת הנפש עליכם מסרתי. רציתי לומר לכולכם תודה. אין לי עוד כוחות רבות לכתוב, אבל היה לי חשוב להודות לכם, לכל אלה שעברתי בחיים ואיתם חייתי. רציתי להגיד לכם תודה. התודה העיקרית היא לך, פלונית, גרושתי, שלא יכלת לראות אותי מאושר סוף סוף, כי זה היה בלעדייך. תודה לך, פלוני, הבוס שלי, שהאמנת לגרושתי, שגנבתי ממך, ועל זה פיתרת אותי. הייתי פועל הכי נאמן לך. תודה לך על שהשארת אותי נטול עבודה, נטול שכר וללא מכתב המלצה, כי גנב קראת לי. 23 שנות חיים אצלך, מ-46 שאני חי, חצי חיים, אחי, הייתי שם בשבילך, אבל לא האמנת לי. תודה להוריי שלא קיבלתם את זו שאהבה נפשי, את זו שריפתה אותי, את זו שהרימה אותי, את זו שהחזיקה והחזירה לי את החיוך לפנים שכבר שכחתם, את זו שרגע אחרי הגירושים שלי, שנשארתי לבד בחיים, מילתה והחייתה את נפשי. תודה לחמשת האחים שלי שהיו רגילים לראות אותי בוכה ולהכפיש אותי שסוף סוף ראו אותי צוחק. בסבל שלי הייתי שלכם ובשמחה שלי הפכתי זר לכם. תודה לכם שהאמנתם למה ששמעתם ולצערי שכחתם את מה שראיתם. תודה לשכנים העמומים שלי שהיו באלם ולא האמינו כמה רע אני, למרות שרק טוב ראו ממני. תודה לחברים
ששמחתם שסבלתי, ושהפכתם לסבול ששמחתי. תודה לכם שבכאב שלי הייתם גאים בי, ובשמחה ובאושר שלי התביישתם בשבילי. תודה לעובדים תחתיי שכעסו עליי, שאני גנבתי, שהרסתי לנסיכת החיים, שפירקתי בית וגמרתי את הילדים. תודה שזכרתם לי את מה שהמציאו עליי, ולא זכרתם לי את מה שחוויתם איתי. ולכם, לילדים שלי שאני הכי אוהב בעולם, מאוד מתגעגע. שהאמנתם לשקרים של אמא שלכם, והסובבים אותה ואותכם. ביום ככה בעיר פתאום, שכחתם מה עברתי. שכחתם כמה סבלתי. שכחתם כמה הושפלתי. שכחתם כמה בכיתי. שכחתם שלעולם עיניי לא הביטו באישה זרה. שכחתם שבגידות, שקרים ורמאים היו מסינת נפשי בחיים. שכחתם שאפילו במשחקי קלפים לא שיקרתי. שכחתם שכל שקל בחיי לכם נתתי. שכחתם שעבדתי למענכם. שכחתי שחייתי בשבילכם. שכחתם שלמרות הכל, עד שלא גדלתם לא עזבתי. שכחתם. שכחתם אותי. וביום אחד זרקתם אותי לכלבים. והשארתם אבא כמוני, אוהב, בלי הילדים. סליחה ומחילה ממכם, מכולכם. לא ידעתי שלהיות מאושר זה אבון. לא ידעתי שלקום בבוקר עם חיוך זה אסון. לא ידעתי שלא לריב. לא ידעתי שלא לריב יותר זה שיגעון. לא ידעתי שאם טוב לי, זה יהיה הסוף שלי. אז עייפתי. פשוט עייפתי. הכאב ניצח. אתם ניצחתם אותי. אז החלטתי לעשות את מה שרציתם. החלטתי להסכים עם מה שאמרתם. החלטתי להרים ידיים שוב. כי לי אסור היה שעל פני החיוך ישוב. אבל הפעם אני רוצה שתרגישו את מה שאני הרגשתי. הפעם אני רוצה שתבינו את מה שאני הבנתי. הפעם אני רוצה שתתגעגעו אליי, כמו שאני התגעגעתי. אני רוצה שתעריכו אותי. אני רוצה שתחפשו אותי, כמו שאתכם אני חיפשתי. אני רוצה שתאהבו אותי כמו שאהבתי. אני רוצה שתרצו לחבק ולנשק ולדבר ולאהוב כמו שאהבתי. אני רציתי. אני התחננתי. אני בכיתי. אני אהבתי. ועכשיו? עכשיו תורכם. רגע אחרי הפוסט הזה, אבא בן 46, ירה לעצמו כדור בראש. קל קדוש. יש פה מכתב של אבא, שהילדים עזבו אותו. האישה לכלכה אותו. השכנים השמיצו אותו. הקרובים נידו אותו. ההורים כעסו עליו. החברים בגדו בו. החוקים חיבקו אותו אבל לא הספיקו. המכתב הזה, הפוסט הזה, עלה לרשתות לפני כמעט 2.7 חודשים. לפני שבועיים, רגע לפני פתיחת כל העניין של המרחב הציבורי, פונה אליי במייל הבן. הילדה בת 23, הבן בן 21 ועוד ילד בן 16. פונה אליי הבן האמצעי, הבן הגדול משני הבנים. אומר לי, אני שלחתי לך אז מייל והגבת לי, אבל
הגבת לי בתקיפות. כעסתי, הפסקתי לשמוע, לכלכתי. אומר, אבל למה אני חייב להגיד לך את התוצאה של מה שעשינו כולנו ביחד? היום אמא שלי בדיכאונות וחרדות. אנחנו הילדים יתומים ויתומות, עבודים ועבודות. הסבא והסבתא שלי אמנם כבר כמעט 3 שנים אחרי שאיבדו בן, אבל עדיין באבל יושבים ואת עצמם מאשימים. השכנים, חברים הקרובים, עכשיו כולם משבחים, נזכרים ומתגעגעים. שאל אותי מה התשובה על זה. איך ממשיכים לחיות עם זה? אתם יודעים, מוטי? אתם יודעים למה זה? יש לזה הרבה סיבות. הסיבה העיקרית זה מידות רעות. זה דמיונות. ובעיקר לשון הרע. הכפשות. הוצאת שם רע, קנאה, כפיות טובה. האושר שאדם חיפש ומצא, עד שמצא, אף אחד לא היה מאושר בשבילו. אומר קהלת זין חטא, טוב אחרי דבר מראשיתו. שאלת הזה בא ופונה אליי ושואל אותי ומדבר איתי, אני מבין שהוא לא הבין את הסוף של מה שהוא התחיל. הוא לא ראה את הסוף של מה שהתחילו. הוא לא ראה את התוצאה. הוא היה חי את המעשה. אתמול או שלשום, אני כבר לא זוכר, לדעתי זה היה שלשום. אני מגיע מאוחר בלילה ועוצר לידי בחור שאני מאוד אוהב. בחור שגדלתי איתו באולגה. הוא ראה אותי, הוא עצר. הוא יצא, הוא בא, חיבק אותי, והוא סיפר לי שבצער גדול, אני מאוד אוהב את ההורים שלו, יש לו כזה קעקוע ליד, truth of, כאילו, אמת עד המוות, באנגלית. הוא כזה, די, היה קצת כזה, אחרי כמה כוסיות ככה, ברוך השם שהוא חיבק אותי, אתה מריח את הערה כזה, השתבח שמו. הוא אומר לי, הרב, אני חי רק על המשפט הזה. אמת עד המוות. אני מוכן למות על האמת. אמרתי לו, אבל למה אתה ככה? מה קרה? הוא אומר לי, אני קצת ככה, החלטתי שאני לא רוצה לעבוד בתקופה, אז אני רוצה קצת לשתות. למה? אומר, ההורים שלי עוברים גירושים קשים. מה קרה? הוא אומר, אמא שלי תפסה את אבא שלי. אמרתי לו, ואבא ככה, רע. אומר לי, אבל הרב, אני לא נכנס באמצע. לא לוקח צד. יש לי אבא שאני מת עליו, הוא עשה הכל בשבילי. מה שביניהם זה ביניהם. תדע לך, אמרתי לך, אני גאה בך. אתה נתת לי חשק לעשות שיעור שהרבה זמן רציתי. תדע לך, כל ההתחלות יפות אומרת הגמרא. כל ההתחלות, אני אוהב אותך, מי אמור, תי אמור, חרת, ברת. השאלה זה איך הסוף. אם אתה ילד כזה חכם, שאתה לא צייר את אבא שלך, כי הוא אבא שלך. בתור אבא אני מכיר אותו, הוא מושלם. אתה מספר לי, אני מזועזע, אני לא מאמין בכלל שאתה אומר, שזה אמיתי. הרב, אני לא נכנס ביניהם. תראה, אני גאה בך, שתדע לך. אתה רואה את הסוף, אתה. תראו מה פה של בן אדם יכול לעשות. נחשרים את זה בכל ערב שבת. מראש, מקדם, נסוכה, סוף מעשה, במחשבה, תחילה. הילד הזה אומר, הרב, אני נשבע לך, אם אני היום חוזר אחורה, אני מחבק, אני גר עם אבא, אני מחבק את אבא. אבל איפה? אין אבא יותר. איך אמר לי, גבר אמר לי, אמר לי, אני 18 שנה אני חי איתה. עכשיו היא רוצה להשתנות. פתאום היא רוצה להשתנות. אחרי 18 שנה, כל יום היא רצתה להשתנות, עכשיו היא אומרת, אני אשתנה. 18 שנה אני חי איתה. היום אני זהו, היום אני מבטיחה להשתנות. אבל גם אתמול הבטחתי להשתנות. לא, היום אני אשתנה.
אחרי שבוע אומרת לו, נו, אתה רואה שהשתניתי, מה, למה אתה לא... אומר לה, אומר לה, דעת, זה כמו... הוא אומר, ככה אמרתי לה. הוא אומר, זה כמו ילד בא לאבא, אבא, מלווים רודפים אחריי, אני חייב להחזיר להם את הכסף, 40 אלף, יש לך לעזור לי? הוא אומר, עזרתי לך מספיק, אני לא יודע, ויש לו. עזרתי לך, אני לא אעזור לך. אבא, תעזור לי, 40 אלף. אבא, אני אתאבד אם לא, לא, אתה לא, אתה כבר, אתה בסדר, אתה... אבא, אני אתאבד, לא, אני לא, אני יודע. ויש לו את 40. הוא אומר, רוצה לחנך אותו אבא, רוצה לחנך אותו. דרך חינוך, אולי הוא צודק, אבל... אמרתי, הוא אומר לי, אתה יודע מה אמרתי לה? אמרתי לה, הילד אומר, אני אתאבד! אבא אומר לו, לא, אתה תסתדר, אתה תחזיר. הילד קיבל מכות, נכנס לסטרסים. הוא התחיל לרדוף אחריו, הוא מהפחד שם חבל. אומר לי, הרב, אתה יודע מה אמרתי לה? אמרתי לה שאבא, כל השבעה בוכה. אומר, אם היית יודע שהוא התאבד, הייתי נותן לו לא 40, 400 אלף. ואתה יודע מה אנחנו, מה הבעיה שלנו? אנחנו נזכרים שמאוחר. אנחנו נזכרים שאין יותר את המחר, זהו. אי אפשר יותר להקים את האדם מהאפר. זהו. זה הבעיה שלנו. אנחנו נזכרים שמאוחר. אנחנו מבינים שנגמר. וזה מה ש... זה מה שאומרת התורה. מראש, מקדם נסוכה. מראש, מקדם. תחשוב, תחשוב. תראה את הקדימה. כי סוף מעשה במחשבה תחילה. איך לא חשבת על זה? עכשיו ההורים בוכים. ההורים שלו, של המיטה בוכים. היה לו טוב עם האישה, היינו מקבלים אותה. לא, לא, לא קיבלנו, לא רוצים אותה, לא. נו מה, עכשיו כי אין, לא רוצים אותה, אין אותה, אין אותו. זה יותר טוב. זה יותר טוב מוטי. ומה ההרס לזה? ההרס לזה זה הפה שלנו. זה הקינה שבנו. זה כפיות טובה. נתן לך, קנה לך, היה, עשתה לך, עשתה לך שנים. אתה הולך מפיץ עליה עכשיו סרטונים, אתה לא מתבייש. שנים שירתה אותך, שנים עשתה בשבילך. לא משנה מי טעה, מה לא טעה. אתה הולך ככה, פותח עליה, אתה גומר לה את הצורה שלה, אתה הורג אותה. אתה יודע מה זה הפה הזה? אני אומר לך על עצמי. כמה צריך לשקול לדבר בכלל? לשקול לדבר, תראה מה אומר הזוהר הקדוש. השומר על שם חברו נשמר גם שמו. אתה תשמור על שם חבר שלך, גם השם שלך ישמר. שואלים רבותינו, השומר על שם חברו נשמר גם שמו? היית אומר נשמר שמו, למה גם שמו? השומר על שם חברו, תכתוב נשמר שמו, למה גם שמו? אומר גם, גם זה גם בניו. אתה תלכלך עליו, דע לך, אלך לוחה לבנים שלך. מה אתה חושב? השומר על שם חברו נשמר גם שמו. מי זה גם שמו? לא רק שהשם שלך ישמר, גם השם של הבנים שלך ישמר, כי אתה שומר על השם של כולם. אתה שומר על אנשים. אתה לא מנכלך. אתה תראה, גם לבנים שלך לא ילך לוחה. לא רק שאליך לא, גם לבנים לבנים. שמרת על אחרים. אתם יודעים... אתם יודעים, אני עכשיו, אני לפני שבאתי, זכיתי ללמוד ביהודה בן יעקב, אני אוהב להיות שם, אני תדיר שם, או שם או בנימין בן יעקב, אני אוהב שם ללמוד, אני ככה, אני אוהב את המקומות האלה. ישבתי, למדתי, היום החברותא שלי, הרבי אברהם סבת, למדנו ביחד. למדנו, הוא אמר דבר יפה, אמר לי הרב, עם ישראל היו עבדים במצרים. 210 שנים. הסתכל משה רבנו ריחם עליהם. אמר, מה עשו העם הזה? מה עשו העם הזה שהם עבדים ככה? מה הם עשו? 210 שנים עובדים בעבדות. עבדים. מה הם עשו? עד שהוא קיבל תשובה מהקדוש ברוך הוא. ואומר המדרש, עם ישראל עבדו בעבדות. למה? כי היו מלשינים זה על זה. היו מוכרים זה את זה. אמר משה רבנו לו, קדוש ברוך הוא, אני לא שואל אותך יותר שאלות למה הם עבדים, אני מבין למה הם עבדים, זו נתת לי תשובה. רבי אברהם חידש חידוש יפה. הוא הביא את זה מאיזה מדרש. הוא אומר, רב, אתה יודע, משה רבנו הרי בזוהר כתוב, משה היה מהגבורות, משה היה דין, היה דין, היה...
הקדוש ברוך הוא נתן לו את אהרון אח שלו. למה? מי זה אהרון? אוהב שלום, רודף שלום. כי משה שהיה בא לנגוח, אז הקדוש ברוך הוא מה עשה את משה? כבד פה, כבד לשון, גמגם. שמשה היה רוצה לבוא ולנגוח, אהרון בינתיים, עד שהוא פותח את הפה, אהרון אומר לו, תירגע, אוהב שלום, רודף שלום תהיה. אומר וזכה משה רבנו, שהיה דין. מה הוא זכה? זכה להיות כבד פה וכבד לשון. למה? למה? במקום שכולם חוטאים, אתה צדיק. במקום שכולם נופלים, אתה עומד. לכן זכה משה רבנו לגאולת ישראל. איך אומרת הגמרא בחולין? מה הדבר הקשה ביותר לאדם? מה יעשה אדם ויהיה שמח כל החיים? יהפוך עצמו לאילם. תהיה אילם. אילם. הרב כדור, היית נכנס אליו? נכנס לרב כדור, מבסוט. תן לו כתוב, זה מבסוט. רבנו, מה אתה אומר? זה... והרב מה? מבסוט. הפה, תראה מה הפה הורס. תראה כמה הפה הורס, תראה מה כותבת התורה. אומר הזוהר הקדוש, הרוח מאיפה בא? מאיפה בא הרוח? הרוח זה נפש. הרוח באה מהנפש של האדם, מאיפה אני יודע? כתוב רוח נפשי. מה זה רוח נפשי? שאני שואל אותך, מה שלומך? איך אני אומר לך? מה מצב הנפש או מה מצב הרוח? מה מצב הרוח, נכון? אני לא אומר לך מה מצב הנפש. אני אומר לה, איך הנפש שלך? לא, איך המצב הרוח שלך? מה מצב הרוח שלך? זה מה שאני שואל. אומר הזוהר הקדוש, למה שואל מה מצב הרוח לא הנפש? כי הרוח של האדם, הרוח של האדם נובעת מהנפש שלו. שאם בנפש שלך יש שמחה, מצב הרוח שלך טוב או לא? טוב. אומר הזוהר הקדוש, והדיבור בא מהרוח שבאדם. מה יוצא מהרוח של האדם? דיבור. כשאתה מדבר, מה יוצא? מה זה אבי? רוח. אומר הזוהר הקדוש, והרוח בא מאיפה? מהאוויר, חמצן. נכון? אדם נושם. מה הוא נושם? חמצן, נכון? בו, דו, פמצי, חמצית, CO2, כל אביר, כימיה, ביולוגיה, אטומי. אומר הזוהר הקדוש, תראה מה זה, תראה מה זה, תראה מה זה, הרב דוד. ודע לי שהרב דוד בקיא בזה הלוך ושוב, ודע לי שהוא יודע את זה. אני, זה חידוש בשבילי, בשבילו זה מודה שלו. אומר הזוהר הקדוש, הרוח זה נפש. והרוח זה דיבור, שדיבור יוצא מהרוח. אומר, תראה מה אומר הזוהר הקדוש. אומר, ובסוף הדורות, יחסר שותקי הפה. יחסרו אנשים שותקים. לא יהיו אנשים ששותקים. יהיו חסרים. אומר, והרבו פותחי פיהם. יהיו הרבה אנשים מתרבים, פותחים את הפה. רק, אומר, ופותחי הפה יהיו שרוח רעה תצא מהם. יוצאת מהם רוח רעה. לשון הרע. רק רע. מלכלך. רק רע. אומר הזוהר הקדוש, ורוח רעה תתפזר בישראל. וזו הרוח שתפיל רבים ותשאיר אותם ללא אוויר. בשפה שלנו, מרוב שיוצא אוויר ורוח רעה, לא יישאר אוויר בישראל. אומר הזוהר הקדוש, תראה מה זה, מה זה? אתה עושה הוכחה? קורונה. אין אוויר. קורונה, אדם מגיע עם קורונה לבית חולים, נמחק לו הריאות. הוא לא נושם. אין ריאות. דלקת ריאות מה זה? מה זה קורונה? אין ריאות. אומרים לך, שים מסכה. אי אפשר לנשום מסכה. ברור שאי אפשר לנשום. אתה מדבר לשון הרע, איך תנשום? טוב, אנשים באים, מה הם? הנהלת, כל היום משתמשים במכונת הנשמה. אין אוויר. מה זה מכונת הנשמה? זה מרדימים אותך, שמים לך מכונה שתנשים אותך, שתכניס לך אוויר. למה? אומר הזוהר הקדוש, רוח רע מפיהם. רק רע מדברים כל היום. מלשינים אחד על השני, מכפישים אחד את השני, דורסים אחד את השני, רומסים אחד את השני, כל היום. כל היום. כל הקורונה זה לשון הרע.
כל הקורונה זה דיבורה. אין יותר גרוע מלשון הרע. אתם פעם חשבתם איך השם יתברך זן את העולם? חשבתם פעם? תחשוב עכשיו, יש לך אוטו? הוא הגיע מאיזה מקום, מפעל? בשביל למחור אותו צריך סוכן מחירות? צריך שמישהו יזכיר איזה מקום מאיזה אחד שקנה שטח, והשטח מישהו מכר לו? כן, תראה, תראה. וחשמל צריך, ומים, ואספרסו, וזה, ופינת, ועובדים, ותא, ותראה כמה מזה שאתה קונה אוטו. ואחרי שאתה כבר קונה את האוטו צריך ביטוח, הסוכן מרוויח, החברה מרוויחה, כולם מרוויחים? כן. אחרי שאתה מתחיל לנסוע לאוטו תנו דלק, החברה של הדלק מרוויחה? כן. אלה שעובדים תחת הדלק מרוויחים? כן. המתדלקים? כן. החנות של הדלק? כן. יש שם עובדים שעובדים בחנות? כן. בזכות שהם עובדים יש להם באוכל? תראה, בזכות אוטו שאתה קונה, לכולם פרנסה. כל דבר שתיקח. אתה עכשיו קנית שעון, יש מי שייצר אותו? מרוויח? כן. מישהו עשה אותו? כן. מישהו המציא אותו? מי שייצב אותו? כן. אתה עכשיו שם... יש מוכר? כן. בסופו של דבר, בזכות שאתה קונה, בזכות שאתה מוכר, תראה כל העולם מתקיים. תראה מה אומר הזוהר הקדוש. אומר, מכל דבר קטן יש פרנסה בעולם למלא אנשים. עכשיו כל דבר קטן שתקנה, הרבה הרבה מתפרנס, אפילו חולה מתפרנס. אתה רואה את כל העולם מתפרנס מדבר קטן שקנית. הכי קטן שקנית, כל העולם מתפרנס. כל העולם מתפרנס. אומר, וככה גם לשון הרע, דבר קטן שאמרת, כולם נפגעים. כולם נפגעים. אף אחד לא נשאר, אין, כולם נפגעים. זה ייפגע, וזה ייפגע, וזה ייפגע, וזה... היא הלכה לכלכה עליו. היא הלכה לכלכה עליו. היא אמרה למעביד שלו, שלא יהיה לו עבודה, כי עכשיו יש לו מישהו פתאום מבסוט אחרי שהוא סבל מסכן. הלכה למעביד שלו, אמרה לו, שמע, אני יודעת, אני חייתי איתו, הוא היה גונב אותך ומועל אותו ומועל ולוקח לך ו... פיתר, ימין לה. אמרה לבנים, אבא שלכם ואבא שלכם, ואתם לא יודעים, ואבא שאתם בחדרי חדרים, ואתם לא, ואבא, הנה עובדה, הוא עם שהוא... גמרה אותו. היום הוא כבר לא כאן. אין אותו. רוח רע. פרע מותי. שזה אומר רבי נחמן לקוטי מוהר"ן, זה הפסח. מה זה פסח? פסח! יותר מדי דיברת. הנה הפסח, תתחיל לנקות את הפה שלך. תתחיל להוציא את החמץ מהפה שלך, את החמץ מהלב שלך. תתחיל להוציא. שאלתי את רבי אברהם עכשיו שאלה, ככה ראיתי אצל הגאונים הראשונים, ראיתי אצלם דבר יפה. מתי אדם סופר? הרב דוד, מתי אנחנו סופרים? מתי ימי הספירה של ישראל? מתי סופרים? ספירת העומר. מתי עוד סופרים? לא, אנחנו לא סופרים עשרת ימי תשובה. עשרת ימי תשובה נגמר ראש שנה, אנחנו יודעים עוד מה זה. אבל יש ספירה שאנחנו ממש סופרים. מתי סופרים? עומר. מה עוד סופרים? אישה הולכת להתאר לבעלה, היא סופרת. שבעה ימי נידה. סופרת? כן. מחכה מוצאי שביעי, תובלת. סופרת? ספירה. מתי עוד סופרים? אמרתי, אה? ברית אנחנו... תגיד ברית. אדם יוצא מהכלא בעוד שלושה שבועות, הוא סופר? מה סופר? עושה לך אחד, שתיים, שלוש, אר, איקס, אחד, כל הקיר שלו סימנים. אה? תראה מה זה. תראה רבותינו מה אומרים, תראה רבי נחמן מה כותב. אומר, כל ספירה יש בשמחה. אדם שסופר, אדם שיש לו ציפייה, הוא מחכה למשהו שמח, מה? ראית פעם בן אדם, אומרים לו אותו משאר עוד שבועיים, הוא סופר, מתי יגיע היום? מה פתאום? אמרו לו, תשמע, עוד שלושה שבועות אתה הולך לכנס לבית סוהר. מה, הוא סופר את הימים? הוא לא סופר, הוא אומר, מה, אני לא, שלא יגיע היום. אדם מתחתן בעוד חודשיים, איך הוא סופר את הזמן? איך הוא סופר? חלק יש לו ספירה לאחור אחרי שהוא התחתן. אבל לא משנה. איך הוא סופר? תראה מה אומר רבי נחמן. ספירה זה רק שיש שמחה, שיש ציפייה. אבל אני לא מבין. הרי... אנחנו סופרים ספירת העומר עד מתי? עד ליל שבועות. אז מה, שבועות מתן תורה זה לא שמחה? זה שמחה, נכון? שמחה? אז למה בשמחה יש לנו עצב? שאלה. שאלה יפה, לא? שאלה שצריכה להישאל. אף לא חשבתם על זה, הרב דוד, לא חשבתי על זה. כל ספירה היא שמחה, אדם שמח, מחכה, מצפה, שמח.
אה? אבל עכשיו? ההכנה שלפני, מה, אז אני צריך להיות עצוב, לא שמוע מוזיקה, לא צריך זה, לא אירועים, לא כלום, עומר? אני הרי סופר, לקבל מתן תורה, אני צריך להיות בעצם? כן, כן, אומר רבי נחמן, כן. כל ספירה היא ציפייה לדבר טוב. כל ספירה היא המתנה לדבר טוב. כל ספירה היא שמחה. אבל אפילו ספירה לקבלת תורה שיש לשון הרע ואין אדם לחברו, היא שמחה מעולה בעצם. אנחנו אחרי הפסח, אנחנו 24,000 תלמידים שלא נהגו כבוד זה בזה. רגע לפני מתן תורה. אל תשמח. ספור, אבל אל תשמח. ספור, אל תשמח. למה? לא, ספור. רק לקראת הסוף, אני תכף טיפה ככה, אני אכין אותך, אבל אל תשמח. למה אל תשמח? איך אפשר לשמוח שזה פוגע בזה? לא, אין לי שמחה, אומר הקדוש ברוך הוא. אין לי שמחה. נתתי לך רוח. רוח נתתי לך. מה נתתי לך רוח? נתתי לך רוח שתדבר. תהילים כותב, לב טהור ברע לי אלוקים. איזה פרק זה? נון א', נכון? אם אני לא טועה, פסוק י' ב', נכון? לב טהור ברע לי אלוקים ורוח נכון חדש בקרבי, אל תשליחני מלפניך ורוחה קודשך, אל תיקח ממני. אומר דוד המלך, תראה מה אומר. לב טהור ברע לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. מה זה רוח? אמרנו מה זה רוח. אומר דוד המלך, לב טהור ברע לי. פרע לי לב טהור, תאר לי את הלב. אבל בעיקר רבה, רוח נכון חדש בקרבי. שבפה שלי יהיה דיבורים טובים. זה מה שאני רוצה. אני רוצה לא לדבר על אף חדרה. אני רוצה של כולם אני לדבר טוב. תן לי לדבר טוב על כולם. אדם הראשון הקדוש ברוך הוא שואל אותו, אייקה, איפה אתה? איך, למה חטאת לי? הוא אומר לו, אבא, מה אני? זה האישה אשר נתת עם מדהים, מה אתה? אתה הבאת לי אותה, אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה זה. בשביל זה ותיחת הפה. שתאשים. במקום להגיד, אבא, טעיתי, אביתי, חטאתי, פשעתי. אתה אומר לי, אבא, זה אתה? הבאת לי את האישה הזו? הוא אומר, הפה שלך גמר אותך. הפה שלך גמר אותך. הוא אומר, והארץ הייתה טוב ובואו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. אתה רוצה חיים של מים? כיף. אתה רוצה על מי מנוחות? מים? רוח אלוקים. מה זה רוח אלוקים? שיהיה לך פה קדוש. רוח, פה, דיבור קדוש. קין והבל. פה. נוח. בפה. שתה יין. זה בפה. כולם נפלו בפה. כל הנפילה של כל בפה. אברהם, ארבע מילים אמר. במה אדע? כי ארבע מילים. ארבע מילים קיבלו ישראל מכה 400 שנה. פה. הכל הפה. כתוב עם הלך השם, צבקות, תורה תבקש מפיו. איך אני יודע שהוא מלך צבקות? תראה את הפה שלו. תבדוק את הפה שלו, אמרתי. כמה אנשים השתבח שמו עכשיו לפני פסח, מנקות את הפסח, מנקות, כל הבית נקי. מנערת שטיחים, כמעט נופלת מפנטאוס בקומה 30. איך היא מתאמצת, הרב דוד? מה זה מתאמצת והיא מנערת? ולא, לא, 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 להיכנס, לא, תוריד נעליים, תוריד, מה בידה, לא אוכל, 3 שבועות לפני אין אוכל בבית. אתה רוצה לאכול, תאכל במדרגות. איזה צדקת. היא לא יודעת הלכה אפילו. בחיים לא פתחה ספר עליך. לא למדה, לא כלום. לא אלקוט יוסף. לא. כלום, לא למדה. לא למדה. אתה נכנס הביתה עם קשלפס. לא קשל, בדץ. אומרת לך, זה לפי, לא. רק בפסח תחי. שוגעת. איזה החמרות, אין חומרות כאלה בתורה בכלל. אין חומרות כאלה. אומר לך, זה הפינה שאיחדתי, ומפה חודש שלם תיחנק, לא תוכל. זהו. נפל לך פירור לשטיח, התגדל והתקדש שמרבה.
איזה משוגעות, זה נשרף להפיוז. פסח הגיע! עשית רח רבה, מבחינת ה... משוגעות, שמה זה? צ'י! אתה אומר ברוצי, שמע זה הבית הכי טהור. אומר רבי נחמן, אומר לא, לא. זה לא העניין של פסח מכילה. זה לא העניין של פסח. העניין של פסח זה פסח. שהפה שלך יהיה נקי מחמץ. כל הבית שלך נקי, אבל איזה חברה שלך התגרשה, ידעתי שזה יהיה הסוף שלה. ידעתי, ואני בטוחה גם שהיא הייתה עם... והבית נקי! איזה צדקת! איזה צדקת! נפל מישהו באיזה זה, מגיע לו שנפל, מה זה? מה זה? ואני התפללתי שזה, והבית נקי, מה זה? מה זה שווה? שווה מוטי? לא שווה. עכשיו עשינו מצות באור יהודה. אך איזה מעמד מרגש, אך איזה מעמד מרגש. אתם יודעים כמה זמן יש להכין מצות מהרגע, מההתחלה עד הסוף, כמה זמן? חי דקות, נכון? חי דקות. אך איתה, אומרת הגמרא הקדושה. אומר המהרש"א הקדוש, אומר, מה הסוד בזה שזה חי דקות? מה הסוד? קודם כל, חי זה חי, נכון? כולם רוצים לחיות. אתה אפילו אתה רואה אנשים יוצאים בצוהר, אחרי שרצח ארבע אנשים, יש לו תליון, חי! חי! חי וקיים. כולם רוצים חיים, נכון? כולם רוצים חיים. אומר, ומה הסוד שיש חי דקות להכין מצה? אומר שהרי אם חס ושלום לרגע אחד נעזוב את הקמח, אם לרגע אחד נעזוב אותו מחמיץ. מצה, להכין היום, להכין מצה? תבינו, יש לך 18 דקות לכל התהליך. אם אתה לרגע אחד אתה עוזב אותו, אתה לא מתעסק בו, אתה לא לש אותו, אתה לא מכין, אתה לא עוזב אותו, הלך לך המצה. נגמר. יש לך חי דקות. אומרת הגמרא הקדושה, ככה מביא המהרש"א הקדוש. אומר, ולימוד גדול לפסח יש מהכנת מצה. שיש לך חי דקות. וכך כדי לחיות חי בעולם של הקדוש ברוך הוא, חייב יהודי להיות כמו הקמח, לעבוד כל רגע, כל שנייה. אם לרגע אחד תעצור, אתה תחמיץ. אם לרגע אחד תעזבי את הקדושה, את יכולה להחמיץ. את כבר בסוף, לקראת שנייה לקראת התנור. יעזבו אותך, לא יגעו לו, כלום, אתה מחמיץ. וזה עבודת האלוקים. זה עבודת היהודי. שכל רגע ורגע עובד על המידות שלו, עובד על הפה שלו, עובד על עצמו, עובד על הנפש, על הנשמה שלו, מתאר אותה, כל רגע. כי אם לרגע יעזוב אותה מוטי, יחמיץ. לכן יש חי דקות. אתה רוצה לחיות חי? אתה רוצה חיים? כולכם חיים, חיים כולכם היום? אל תעזוב לשנייה אחת את הקמח. אחרת, אלה יאכלו ואתה תאכל את הלב. שלא תחמיץ. יש כאלה באים אומרים לי, הרע, אל תראו אותי ככה, אני עושה צומות, תעניות, גלגולי שלג. איפה יש גלגולי שלג? מה, אני עושה לחרמון? איך קרה לך, הרע, אני מחכה לחרמון, לחורף? אל תראו אותי ככה, אני ככה בשושו, ככה באיזה פינה שם, בזה, אני מוריד את הכל, נשאר עם בוקסר ואני גלגולים. אה, השתבח שמו, ברך אותי. לא, איך אני גם צנוע, עובד על הענבה. השתבח שמו, אני אומר לו, תראה, זה גם גלגולי שלג, גם צומות, תעניות, וגם ענבה, אומר, כן, מה עוד? אומר לו, בינינו, ככה, שלא יצא החוצה. בבסלי, טוב, אני גם עושה הרבה סיגופים, מה אתה אומר? כן, אני מסתגף המון, מי הרב שלך? הרב פלוני, מה אתה אומר? זה הרב שלך, כן, מה אתה אומר? ומנה, כל היתר זבל. מה קרה לך? כל היתר מזבלה, סטרחרה, מלאך מחבלה, זה בכלל אשתי, יימח שמו. אמרתי לו, תקשיב טוב, תקשיב, בוא תקשיב מה כותב הגר"א הקדוש. אומר הגר"א הקדוש, כל תעתועי היצר בו, כי שתיקה אחת של יהודי, שלא מדבר לשון הרע שווה אלף צומות תעניות וסיגופים. אני בא להגיד משהו על מישהו רע ואני שותק? אני אהוב בחרמון עם הבוקסר. עם הקוביות. יש את הבר שמולד.
אומר הגר"א הקדוש, סתום את הפה שלך! עדיף מכל הצומות שלך. אני אוכל רק בדץ, העדה האתיופית, העדה הזה, כן, העדה המרוקאית, העדה הבוכרית, אני... יש לי את ה... שלי ואת השוחד שלי! מה אתה אומר? ואתה לא, לא, זה מה קרה לך? זה מה שכרה? וזה מה פתאום? וזה... מה אתה אומר? מה, מה אתה... רק את זה, רק, רק את זה אני אוכל, שאתה רואה איזה... מתוק, את דבש. שריך, מת, כל הכבוד לך, כל הכבוד לך. אתה מחמיר, אתה מחמיר, כן, כן. ואתה, איפה אתה לומד? באיזה כולל? לא, אני הפסקתי ללמוד, למדתי באיזה מקום, אבל הרב שם... מה קרה? לא, לא, הוא, יש לו דעות, ו... מה אתה אומר? אז איפה אתה עכשיו לומד? לא, אני לומד ככה עם עצמי, אני... יש לי את הסטנדר שקניתי אצל איזה גנב אחד, גנב אותי, במקום... לכולם מחר 280, לי 320, לא, אבל הוא, הוא כיוון לעשר פעמים לב, הוא... עם מחשימו, אני אומר, אתה בא אליי הביתה לאכול? לא, אמרתי לך, אני אוכל רק את ה... בוא, יש לי חזיר טעים. לך, מה? כן, יש לי אחלה חזיר, באמא. עם רוטף טריאקי. משהו של השף המחשף. בוא. לך, מה זה? למה? אני אמרתי, בוא תאכל, תקשיב לי. תקשיב לי, תאכל חזיר עדיף על דבר לשון הרע. אומר הגר"א הקדוש, ויש ששומרים ממאכל פיהם, ולא את מי שאוכל פיהם. הוא שומר מה הוא אוכל, אבל הוא לא שומר את מי הוא אוכל. הוא אומר, וכל רגע שמדבר ומכפיש ומדבר לשון הרע לאחרים, עובר עליך, אוכל חמש חזירים עם טריאקי. העיקר הוא אוכל בדץ. הגר"א הקדוש כותב באיגרת הגר"א, עדיף לו שישב יחידי. למה? אחד כמוהו עדיף לו שישב לבד. למה שישב לבד? כי לבד לא מדברים לשון הרע. לבד אין לשון הרע. לכן, המצורע בדד יושב. מי זה המצורע? מי שדיבר לשון הרע. מה זה מצורע? הם צירה עליך. הם הוצירה עליך. הוציא שם רע עליך. מה העונש שלו? בדד יושב. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, שמע, שאתה יושב לבד, אין לך על מי לדבר. זה העונש שלך. מה אומנות האדם בעולם, אומרת הגמרא בחולין, פייטט. ישים עצמו אילם, ידביק שפתותיו. אל דבר. אל דבר. אל דבר. תראו בערך דיבור של הגר"א הקדוש. אל דבר. פעם אמרו לי, איך אתה יודע שהוא חכם? אמרתי, אני לא יודע שהוא חכם, זה התורה כותבת. כתוב מפיו דעת ותבונה. אתה יושב עם אישה בדייט, בשידוך, אתה תתחיל לדבר איתה. אתה רואה על מה היא מדברת, זה מה יש לה במוח. זהו. אתה רואה על מה היא מדברת, על מה היא חושבת. אומרת לך, וואו, אתה מעודכן? אתה אומר לה, מעודכן, כן. יצא דיסק חדש למלך. מי זה המלך? זהו, המלך. אומרת לך, לא, אייל גולן הוציא דיסק חדש. אומרת הגמרא, מפיו דעת הוא חוכמה. תבונה. אתה תראה על מה היא מדברת, תבין בדעתך על מה היא חושבת. תראה, היא מדברת, אתה מגלה מה יש לה במוח, מה היא ראתה לפני שעה. זהו, מי? ככה אומרת התורה. תתחיל איתו שיחה ותבין מי הוא. זהו. ועיקר התשובה של האדם, ככתוב, ישמע אדם בזיונו וידום. מה, לא הבנתי. כן, כן, אומרת התורה. ישמע אדם בזיונו, ידום וישתוק. מה זה ידום וישתוק? מה, אני צריך גם לשתוק? גם תידום, גם תשתוק. למה? ידום, אני מקבל באהבה שיביזו אותי. ישתוק, אני לא הולך להחזיר לו. ואין מעלה גדולה מזה. שמקבל בזיונות באהבה, שותק ולא עונה. איך אדם אחר שתוק? יא סמרטוט, שתוק, שתוק. יא חתיכת סמרטוט, יא סמרטטת. אתה אומר לו, כפרה עליך, אתה צודק. הוא אומר לך, מה זה אתה צודק? אני אשמח, זה סמרטטת. מכיר את חברת ג'ילדת? אני. נכנסתי שותף. כן, אני רק ג'ילדה. וכמה שיותר סופג, אני שם. אומרת התורה, זה אחד ראוי שתבקש בנו ברכה. ביזור תאושה, תקבל באהבה, וגם אומר לך, אני, אתה צודק.
קבל ממנו ברכה. זה יהודי בעולם. צריך לעבוד על זה. לזכור את הפה שלנו. לפרגן לאנשים. גם שני, חס שלום, חס שלום, שלא יהיו גירושים בישראל, אף פעם. שאף פעם לא יתגרשו בישראל. אבל גם אם אחר נפרדו שותפים, נפרדו חברים, נפרדו אחים, נפרדו חבר בעל ואישה, נפרדו איש ואישה, נפרדו זוג. תציין יפה. תפרגן, תאחל, תתפלל עליה. תתפלל עליו. יש לי שתי חברים שלי מכיר, סיטואציה דומה, ממש, הוא אומר הרב, הסיטואציה שלי הרבה יותר קשה, אבל אני מתפלל עליו כל יום, כל יום, למה? אני מבין אותו, מסכן, מבין אותו. מתפלל על חברו? לא נתחילה. חבר שלך עכשיו נפרדתם והוא הולך והוא מצליח, שמח בשבילו. זה יהודי, זה עיקר הפסח. זה עיקר הפסח. חבר שלך עולה במעלה, שמח, אתה שמח, זה עיקר הפסח. חבר שלי, עכשיו היינו חברים כמו אחים, והוא עכשיו מצליח, שטבח שמולד, אני הולך להדליק מנגל. למה חבר שלי הצליח? השכנים שלי עכשיו בנו קומה שנייה? אני פותח מנגל. אומר לילדים שלי, בואו, שים על האש, יש חגיגה. הבן שלך אומר לך, אבא, איזה חגיגה? מה היום? אומר, השכן שלנו בונה קומה שנייה. היום שכן שלו בונה יחידת דיור. מלשין, הלו. שומע. אתה תהיה עבד. בנים שלך היו עבדים. יקבלו פצצות של החיים. למה? על זה הייתה עבדות במצרים. ילשינו אחד על השני. למינים ולמלשינים? אין תקווה, אין תקווה. אתה אומר, מה התקווה? מה זה? מה יהיה? עומד בהמנון. אתה רוצה תקווה? תפרגן. תפרגן. הנה, אבא לא נמצא בעולם. אין אבא. אין אבא. יש ילדים, יש אישה, יש גרושה. אין אבא. יש הורים, אחים, חברים, מעביד, עובדים. יש כולם פה. אין אבא. פה. פה! תראה מה פה אחד עושה. תראה מה פה אחד עושה. תראה מה פה אחד עושה. תבין, מעשה אחד קטן. אתה בא עכשיו לרב דוד. הרב, אני רוצה להיות שותף שלך בהחזקה של הבית. אני רוצה לעזור לך הבית. לא, לא, תעזור לה לכולל. הרב, לכולל, אני אעזור לך, אני רוצה לעזור הבית. שואל לך, אתה בא עוזר לרב, אתה מחזיק את הרב, בזכותך הרב מחר יעשה חתונות, בר מצוות, ייתן ילדים לאכול. היי, לשוש שחור לבן, הוא צריך להיות מבח הצייה, שכולם ידרכו עליו. לא, מה, לא מגיע לו? קריין, שתי שזה, ארבע מילים. ארבע מילים, 4,000 שקל. תקנה בזול. 250 שקל לפני מעם. שנייה! קריין! יש לו פה מפיק מרגליות, פה. לא תעזור לו. תראה מה אתה יכול לעזור, אתה בא לרב, אתה עוזר לו. מעזרה אחד שעזרת לו. הילדים שלו לא יחסר להם. הוא יהיה לו יותר נחת ללמד, יותר נחת ללמוד. הבא שלו לא תרגיש ענייה עם חוסר. תראה מעשה אחד קטן, תחיה את העולם שלם. תחשוב עכשיו מישהו סתם יבוא ילך לך לאיזה רב. והוא שלכלך עומד מול מישהו שעוזר לרב. הוא אומר, ככה אמר על הרב, וואו. אתה מכיר אותו? מה איזה מכיר? נוכל, גנב. מה אני נוכל? קוקו ניתו, קוקו. ישן לידי. ישן לידך. תגיד לי, מה אתה בשן? כי איזה ישן לידך, ניק, ישן לידך. איפה אתה מדמיין את זה? מה קרה עכשיו? סתם, לשון הרע. פתאום אתה רואה את הרב שרגיל לחיות ולתת לילדים, פתאום כל חודש פחות. למה לשון הרע? הרב מסכן, זה... כולם סובלים, תראה לי מעשה קטן אחד של לשון הרע. זה השיעור שלנו, רמת גן. זה השיעור שלנו. שמרו על הלשון. אל תפיצו דברים של שטנה ושנאה ושקר. גם את האמת, שהיא פוגעת במישהו, אל תפיצו אותה. מספיק שאתה עכשיו פוגע במישהו, המישהו הזה יש לו הורים, יש לו ילדים. יש לו מאחוריו עולם שלם. סיפרתי את זה בשיעור שלי פה ברמת גן, לפני הקורונה, ממש תחילת הקורונה, הרב דוד.
ממש, תחילת הקורונה. תקציר של 30 דקות. אבא שפגע באיזשהו אבא. אחרי הרבה הרבה שנים. הבן שלו בלי לדעת, עזר לבן שלו לצאת מעניות. אתה מכיר את התקציר הזה? ראית את זה במותי? פה של אבא. גמר משפחה שלמה של ילדים עניים. הלך פתח עליו. הלך חלשין עליו. הלך רמס אותו. שמור על מה? מה זה עוזר לך? שמור על הפה. שמחה לאיש במענה פיו. יש כאלה אנשים לקחו את ה... לקחו את זה עם מי יצר הרע הביאו את זה. אומר, אתה רוצה להיות שמח? תענה לו. לא, שמחה לאיש במענה. תענה את הפה, אל תענה. תענה את הפה שלך, אל תענה. זה השמחה הכי גדולה. אנחנו עכשיו בניסן, אבל למה זה חודש יצאנו? ניסן. ניסן אנחנו עכשיו. כפר עליך, אתה כן, אתה נראה לי רכב ניסן, אתה כפר עליך. יצאנו מהדר. הדר, מי זה היו שם? מה זה, סרטנים, הקרבים? מי היו? דגים. דגים, ראית אותה? איזה חמודים, רואים אותך בים, בורחים ממך. סרטן, ראית? דג, מבסוט, לא נוגע לך, מה מפריע לך? למה סרטן שמח? מה? הדג שמח. למה הוא שמח? הוא בחודש אדר. אבל למה הוא בחודש אדר? כי אומרת הגמרא, דגים שותקים. לכן הם שמחים. ואם הוא לא שותק, הוא בצלחת שלך בשבת. שתק. כמה אפשר תובנות לקחת מהמכתב הזה שקראתי, מהפוסט הזה שקראתי לכם. כמה תובנות יש לי. שיעורים שלמים, פשוט, אני לא אספיק פה. כמה תובנות. תראו איך. בן 46 דפק כדור בראש. התאבד אבא. הלשון. הלשון. מאחלים רע אחד לשני. מאחלים רע, מחכים לרע. אני מכיר בחור, שאלתי אותו, למה יש לך מזל? למה בסוף הקדוש ברוך הוא כל דבר נוגע בך? אתה נוגע בכל פירורים של זהבניה. איך? הוא אומר לי, לא היה בחיים פרידה שנפרדתי. ונפרדתי מלוכלך. תמיד גרמתי, אם זה היה לה, להבין אני לא בשבילך. ואם זה היה איתו, אתה תמצא יותר טוב ממני. וכל פעם שנפרדנו, אמרתי, הלוואי, השם ישלח לו רק טוב. ככה אמר. אני אומר, אדם בן 43. אומר לי, אז זה הדבר אחד שיש בי. אני נפרד טוב. אני נפרד יפה. כל התורה זה... הרי כל התורה שלנו אנחנו רואים, אנחנו רואים מלא וו, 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 וו. חוץ משש פרשיות, חוץ משש מקומות, חוץ שש עמודים, כל התורה וווים. כל התורה וווים. למה אומר הקדוש ברוך הוא? רונן ודוד. מוטי ואייל. שלומי ויעקב. זה יחד. אבל שאין ו, אין יחד. אומר, וכל התורה וווים, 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 וווים. למה וווים? אני רוצה יחד, יחד, יחד. לא פירוד. כמה אפשר? החיים זה לימודים, אנחנו טעינו הרבה. מודה, מה, טועים הרבה, טעינו, כל יום, גם עכשיו לא טעינו. אבל לומדים, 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 לומדים. אתה רואה, פוגש בני אדם. לפני הרבה, הרבה, הרבה זמן פגשתי את הרב דוד עם הרב יגאל. בחוץ, באור יהודה. יאללה, לקחתי את הרב יגאל הצידה, ככה כמה מילים. בן אדם. רב דוד, בן אדם עומד מולך. בן אדם. בן אדם. לא מכיר אותך, אומר לך מה שאתה צריך, וזה מה שאני יכול, מה שאפשר. אתה לא מכיר אותך, מה מכיר, מה אני בבא, וזה בא... אתה לא מכיר אותו. מה שאפשר וצריך, אני פה בשבילך, אני ראשון, תזכור, מה שצריך. איזה מידות. ומה פאר בידי? מידות האדם. מה אומר הפאר? הוא אומר, מה הפאר שיש, שאני מחזיק? המידות שלך, אומר השם. אתה, יש לך מידות טובות, אני מחזיק ממך. אני, אתה בשבילי אין, אתה בשבילי אין. רק מידות אני רוצה. שני אוהבים אחד את השני. איך אומר, תנא דבליהו? בניי, מה אני מבקש ממכם? תהיו אוהבים אחד את השני? מכבדים אחד את השני. תאהבו, תכבדו אחד את השני. תפסיקו עם הסנאות, תפסיקו עם הסנאות, תפסיקו עם הסנאות, תפסיקו עם הסנאות. אתם חושבים דור הפלגה, זה דור, זה הא-הא. למה הפלגה? הפלגה זה מפלגות, כל הפלגה הזאת.
כל הסנאות האלה. תפסיקו עם זה. תפסיקו עם הסנאות. בית ראשון נחרב, אחרי בית ראשון, כמה זמן נבנה בית שני, תגיד לי אתה? אחרי כמה זמן נבנה הבית השני? 70. אתה יודע, אחרי הבית הראשון שנבנה הבית השני, לקח בין ראשון לשני 70. אתה יודע על מה נחרב? לא, עבודה זרה. אתה יודע מה זה עבודה זרה? חש לנו עלינו עכשיו? אתה קם בבוקר, אתה לא מנשק את הצלב. ישו, ישו, ישו. אתה אומר ישו, פפוש, פפילה, מיקוס, דוקוס, פיצוס, דומינוס, פיצוס, דומינוס. אתה קם בבוקר, שם תמונה של רון חולדאי, אומר רון, אתה אלוהי חד שלום, כן? עובד עבודה זרה! עובד עבודה זרה! עובד עבודה שלום! אתה נהיה פתאום מהכועש, עבוד עבודה זרה! 70 שנה עד הבית השני. ובבית השני עד הבית השלישי, כמה זמן עבר? תגיד לי אתה, אין זמן. למה? שנאת חינם, אומר השם, שנאת חינם, אין לה סוף. לעבודה זרה יש סוף. שנאת חינם, אין לזה סוף. זה יכול להתחיל, לא להיגמר. הנה, לא נגמר. שתי כמרים בכנסייה. שימו להתפלל. הללויה, הללויה, הללויה. שימו! 11 הם בחוץ. הכומר הוא נתן איזה דבר תורה על מריה בתולה. חלי בתולה. לא משנה. איזה בתולה. הוא דיבר על מריה, על קדושת מריה, קדושת ששמה, מחשימה. והכומר השני עלה ודיבר על ניקולוס, פאקולוס, מיקונוס ה-12. לא משנה. והם שיפחו אותו, ומה היה מעשה, והוא, כן, היה מברך את כולם ביד אחת, ביד שנייה. לא משנה. כן, אתם יודעים, הם רשת פטרופילית, לא משנה. בקיצור, כן, הקו הזה. וסיימו שתי הכמרים לדבר, וחיבקו אחד את השני. ונשקו אחד את השני. אמר לו, איזה דרשה דרשת על מריה. אמר לו, איזה דרשה דיברת על פיקונוס, מרקולוס, צ'קולוס, ה-12, 13. איזה חיבוקים. מצד שני, יש בית כנסת פה, עולה הגבאי, נכנס ההוא, ונכנס הרב ההוא, ובא מפלל ההוא, ואיך שהם יגמירים, איזה מחלוקות! למה העלית אותו? מי זה מה? למה הוא לא? ואתה זה, ואתה גנב! אומר הקדוש ברוך הוא, שני עובדי עבודה זרה, שיש שלום ביניהם, טובים לי משתיים עובדי השם, ומלחמה ביניהם. שתי כמרים, שתי כמרים, כומר וכומר אוהבים, טובים לי משתי רבנים שרבים. ככה אומר הרי, ככה אומר התורה. ככה אומר התורה. איזה אהבה יש לו. מה זכית שהוא ככה אוהב אותך? אתה יכול לספר לי את הסוד? מאמריקה. אותי לא. איזה טובה רבורה. איזה כיף לראות אהבה כזאת. איזה כיף לראות אהבה כזאת. זה כיף לראות אהבה כזאת. מי שמגיע מתמכר. זה הרב דוד, מה? יפה בת שושנה. שיהיה הצלחה ורפואה וחיים ושלום ושמחה, אמן. בדור הזה הכי צריך שמחה. הכי צריך שמחה. מצווה גדולה? להיות בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. קהל קדוש, רמת גן, נגבה 50, מרכז התחברות, ברשות הגאון, האהוב, באמת, יחיד בדורו, איש מתוק, ענב, צנוע, איש אמת, הרב דוד פריאוף שליטה. קדוש ברוך הוא יברך אותו בכל מעשה ידיו. נהניתי פה מכל רגע. היה לי פה באמת תענוג אחד גדול. השתבח שם עולה עד שבעזרת השם, פסח הזה ננקה מאיתנו את כל החמץ. וכל הטעויות שעשינו נעשה עליהם תשובה.
ונחזור בתשובה שלמה. במהרה בימינו. האמת, הריצה שלך הפחיד אותי כפרה עליך. אמרתי, זה בא להבין איזה משוגע. תגיד שיסיום מסכת. אני אגיד כפרה עליך, אל תדאג, אל תדאג. קהל קדוש, כל הברכות יחולו עליכם, על ראשכם ובביתכם. ובזכות שנוציא את הרע מהפה ומהלב, יהיה לנו טוב בביתנו מעתה ועד עולם לעולם ועד אמן ואמן. קהל קדוש, תכף יש פה סיום מסכת. אז ככה שבעזרת השם נשמח שתישארו 5 דקות. אבל תראו מעמד מרגש, תשמעו מעמד מרגש. מבחינתי זה מעמד מרגש. קשר, שיהיה פסח שמח וקשר. מי שרוצה לקבל בעזרת השם את העדכונים שלנו, מתי יוצא שיעור, איפה נהיה, שבוע הבא, בכל המועד, אנחנו בכל יום שיעור, מי שרוצה איפה נהיה, מתי נהיה, אני אתן לו מספר טלפון, ירשום, יבקש להצטרף, ויצרפו אתכם, 050-63-222-63, ולהצטרפות של השיעורים של הרב דוד היקר, ולמרכז התחברות, מספר הוא 0-5-3-5-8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 -
בן אביגיל אלה, ולהצלחת מוטי מרדכי אליאס בן אהובה, ולכל משפחת אליאס היקרה והאהובה, ולרפואת הילה בת סלימה, ולרפואת יוסף חיים בן דקלה, ושמעון בן בן לונה. עם אצבע כזאת, אני... כן, אני נשאר אתכם לסיום. קהל קדוש, ברוכים תהיו. ברוכים תהיו בכל הברכות. מי שרוצה להזמין שיעורים, 052-977-1033, או 054-556-6028. רבי חנניה. רבותיי, מגיע לרב רונן שלום לחיות כפיים.